לפני שנה המים היו יותר עמוקים, המים עכשיו בערך 2 מטר. רואים את חיים עכשיו ששוחה בתוך המעיין של הקשתות. פה היו רובים שואבים מים. ואנחנו ננצל את זה בשביל לנקות גם את המעיין, את הבאר. נשאיר אותו יותר נקי ממה שנכנסנו. עכשיו חיים מנקה את הבאר. יש פה יונים למעלה. זהו.